היום במעבדת הקורונה שלנו ציות אזרחי. ונתחיל בשאלה, למה בעצם אנחנו מחכים שאיזה פוליטיקאי יגיד לנו מה שאנחנו כבר יודעים מזמן? הקורונה זה נגמר. זהו, פסה, פיניטו, אפשר לסגור את הבאסטה. אפשר לחזור לשגרה, לבטל את הסנקציות, את התווים הירוקים, את ההגבלות, את הבדיקות, זהו. זוכרים שפעם היינו נכנסים לאוניברסיטה בלי שהשומר היה בודק לנו את התיק? הרפואי? קורונה יש? נמצא הפתרון. זהו, נמצא הפתרון. יש חיסון, ויש אותו בכמויות, לכל מי שרוצה. כמה מנות שאתם רוצים? 1, 2, 3, בוסטר, 4, 5, 8! וחוץ מהחיסון יש גם טיפול. בעיקרון, חוץ מהאוכלוסייה בסיכון, העולם יכול לנשום לרווחה. מה אתה אומר? שאין פנדמיה? זה לא מה שאמרתי. אמרתי שחוץ מהאוכלוסייה בסיכון אפשר לנשום לרווחה. אפשר... שוב, הנתונים ברורים, אין מה להתווכח עליהם בפעם המיליון, אין מה לסובב את כל הסטטיסטיקות, זה הנתונים. מחלה שמחלימים ממנה 99.7% מהאוכלוסייה בעולם. זה הפנדמיה. ילדים לא מתים מזה, וצעירים בכלל לא נפגעים מהדבר הזה. באופן כללי, אפשר לנשום. מספרים של הקורונה. שוב, תקראו את המספרים, זה לא אני אומר, זה כתוב שם ב-CDC. וכמובן שמסכות, דוחות, סגרים, מעצרים, לא שינו כלום, זה פשוט לא שינה שום דבר. אתה סתם אומר. אני לא סתם אומר. תן דוגמה, רק אל תגיד שוודיה. אז לא שוודיה. בואו נסתכל על ניו זילנד, והנה המספרים של המחוסנים לפי מדינות. ניו זילנד 73% מחוסנים. אוסטרליה, יש להם את אותו דגל, לא? אוסטרליה 75% מחוסנים. צרפת 70%. איטליה 74%. אוסטריה 68%. וארצות הברית 60% מהאוכלוסייה מחוסנת. 60% זה יותר מחצי. אלה המדינות עם ההגבלות החמורות ביותר על האזרחים שלה. למה? בקנדה למשל, ילד בן 12 לא יכול לעלות על רכבת לבית ספר אם הוא לא מחוסן. לא יכול לנסוע לבית ספר. כי מה קרה בעצם? אם לא יעשו קצת דיקטטורה, אנשים ימותו ברחובות? כמו איפה? איפה מתים ברחובות? מה קורה במדינות שאנשים לא מתחסנים? כמו בסודן? כמו באתיופיה? כמו במאלי? זה הדגל של אוגנדה? כמו באוגנדה? כמו בקונגו? עם פחות מ-2% מחוסנים? אנשים מתים שם ברחובות? יבשת שלמה שהביטוי תו ירוק אפילו לא מופיע בלקסיקון. ומתים שם יותר? בכלל לא. אבל רוני, אתה משווה מדינות מערב עם מדינות אפריקה. אוקיי, אוקיי. אז הנה הדוגמה הלא תיאמן של דקוטה. לא הדקוטה הזאת, זה הדקוטה הזאת באמריקה. זה צפון דקוטה, זה דרום דקוטה. אמריקה של ארצות הברית. אותו גודל שטח, אותה אוכלוסייה, אותה רפואה מודרנית. שלא תגידו שזה רחובות אפריקה. מספר המתים בצפון דקוטה מתחילת הפנדמיה, 1978. פה. יש להם טיפה פחות מפה. פה זה 700 אלף ופה זה 800 אלף אזרחים. מספר המתים פה, 2,300. סך הכל פה ופה, 0.2% מהנדבקים. אותה אוכלוסייה, אותם נתונים, אותם סטטיסטיקות בסוף, ושווה לממוצע של כל ארצות הברית, שהוא גם הממוצע של כל העולם, שהוא 0.2% מהנדבקים. אז למה אתה מספר לנו את זה? אני אגיד לך למה אני מספר לנו את זה. כי בדרום דקוטה המושלת לא סגרה בתי ספר, לא סגרה עסקים, לא הכריחה אף אחד ללכת עם מסכות, לא בפנים ולא בחוץ. מי שרצה, שם. מי שרוצה לעשות חיסונים, עושה חיסונים. אין שום חובה לשום דבר. ממליצים לך, אתה לא חייב. You want some coffee with your vaccine, mister? Or no vaccine? מה הבעיה? למה להכריח? שאפשר לעשות כיף בעולם. הדקוטה. בינתיים בצפון דקוטה, סגרים, מעצרים, מסכות חובה, ומי שלא עושה חיסון, מפוטר. מה זה מוכיח? זה מוכיח שאפשר גם בלי. זה מוכיח שכל הסגרים, כל המסכות, כל המעצרים, כל הדוחות, כל הלדחוף בכוח, ליבי איתכם אוסטרליה, כל הלדחוף בכוח, לא משנה כלום. שום דבר ממה שעשינו לא שינה כלום. לא המסכות, לא לאסוף נייר טואלט, מעצרים, סנקציות, דוחות, מעקבים אלקטרונים. לא, זה לא שינה כלום. לא הבנתי. מה אתה אומר?
לא היינו חייבים ללכת עם מסכות ברחובות? יכול להוריד את זה? מיי גאד. ברחובות? בים? אפשר היה ללכת ככה סתם? למה לא אמרו? ושאלת המיליון דולר עכשיו. למה ממשיכים? אז כנראה שהמובן מאליו הוא לא מתנה שחולקה אותו דבר לכולם בלידה. יש כל מיני מובנים מהלווים. לא, זה לא... ובשנתיים של פנדמיה יש הרגשה שהנפגע העיקרי הוא בעיקר ההיגיון הבריא. מת. איך זה הגיוני? אין היגיון, אין! כי לחלקנו, לפחות בראש, יש עדיין אפוקליפסה. עכשיו. I love the smell of vaccine in the morning. אבל איך לא? כשמשרד הבריאות משקיע 206 מיליון שקל בפרסום. במה לא הבנתי? בבריאות, בסל תרופות, בתקנים, באחות לכל אזרח, במיטות? זה התקציב לפרסומות לתיזהרו מהפנדמיה. פחד ואימה בחסות הממשלה. למה? רק השבוע מפקד גייסות הבריאות הציבורית החליט לא פחות מסגר על הלא מחוסנים. זה מה שיצא לו כשהוא קם בבוקר. ישן. מה אני אעשה היום במשרד? אולי נבנה בתי ספר? משכורת למורים? לא. נטפל ביוקר המחיה? לא. זה לחלשים. מה נעשה? סגר על הלא מחוסנים. אזרחים יקרים, האומיקרון מסכן את המולדת. אומיקרון. מסכן את המולדת. והחלטתי... ולכן החלטתי, סגר על הלא מחוסנים. החלטה. אבל אדוני ראש הממשלה, המחוסנים הם אלה שהביאו את האומיקרונג לארץ. מה? המחוסנים הביאו את האומיקרונג לארץ? שקט מכחישן, ארבע ימי צינוק. בידוד. תראו, מי שלא התעורר עד עכשיו, שלא הבין שלא מדובר בבריאות, אלא בשליטה, שמה שחשוב זה לא החיסון אלא התו הירוק, חבל להעיר אותך. תמשיך לישון. לכל האחרים, אחים שלי, אחיות לדרך. מחוסנים בשלוש מנות, בשתיים, באחת. מבוסטרים, מחלימים, לא מחוסנים בכלל. זה הזמן להגיד. די. או כמו שאמר רובספייר במהפכה הצרפתית. מה אמרת במהפכה הצרפתית? מה אמרת להם? אמרת, מה עושים כשחוק אינו חוקי? האם אי ציות... הוא כלי לגיטימי במאבק על הדמוקרטיה. נכון אמרת? מה אתם אומרים? זה לא רובספייר אמר? זה לא אתה אמרת? נבל, גנב. זה לא הוא אמר. אז מי אמר את זה? ניצן הורוביץ? ניצן הורוביץ אמר את זה? זה שחתום על התו הירוק? איך זה הגיוני? אתה רואה? אנשים משתנים. פעם אתה נגד חוק הסמכויות ופעם אתה בעד. כי אתה מורכב, אתה משתנה. זה... אני גם משתנה. כולנו משתנים. משתנים? פעם אתה בעד דמוקרטיה, ופעם אתה נגד. זה תלוי איפה הכיסא שלך נמצא. אם הכיסא שלך הוא בלשכת השר, אז אתה נגד. אז מה עושים? איך חוקר טבע קטן כמוני, או נהג מונית, או מוכר בסופר, או מורה לצרפתית, אומרת, די. מורה לצרפתית היא אומרת, ארץ, ארץ. זה נורא קל. אל תשתפו פעולה. אני לא אומר אל תתחסנו. תחסנו מלא, ארבע, או בכלל לא, למי אכפת. מה שאמרתי זה אל תשתפו פעולה עם הסנקציות. כמה זה כבר קשה? מה כבר ביקשו ממכם לצנוח בנורמנדי? כולה, אל תשתמשו בתו הירוק. שבוע, שבוע. בכל מקום שמבקשים תגיעו לדלת ותגידו, אני לא משתף פעולה. אני ג'די. לא מסכים. מה תעשו? לא בא לתערוכה. לא נכנס למסעדה. תגידו, אנחנו לא נכנסים. למה? כי אנחנו הרזיסטנס. כי אנחנו... אנחנו... The God of Thunder! איך זה חוזר אליו? שבוע. ו... זה נגמר. זה... קל. קל. למה לתת לאיזה חבורת שרים להחליט אם אנחנו יכולים ללכת למסעדה? למה? אנחנו נלך לאיזה מסעדה שבא לנו. או שלא נלך.
שלנו מהבית. Mm-mm. זה שלנו, זה שלנו. כל הסנקציות, כל ההגבלות, אפשר לסיים אותם. השבוע. פשוט אל תשתפו פעולה. כל מה שצריך, זה עמוד שדרה. אגב, תצדיע.